מדיטציה שיש לה כמה שלבים. כמו שעשינו בפעם הקודמת, אני אחזור את זה. הדבר הראשון הוא למצוא את התנוחה המתאימה לריכוז שלנו. תנוחת הגוף שיכולה לתמוך בתודעה שקטה ומרוכזת, שזה אומר בעיקר גב זקוף ללא כל מתח. כלומר, למצוא באמת את האפשרות להניח, כאילו להניח כל החוליות זו על גבי זו. אחת פשוט יהיה גב זקוף וניצב, בלי מתחים מיותרים. אם אנחנו יושבים, אז זה בישיבה מוצלבת, או לוטוס או חצי לוטוס, בהתאם לנוחיות שלכם. אנחנו יושבים על הרצפה, ואם אנחנו יושבים על כיסא, אז שתי הרגליים נוגעות באדמה. ידיים או שהן מונחות על הברכיים, על הירכיים, או של כף יד בתוך כף יד, כשהגודלים נוגעים זה בזה. הסנטר מוטה מעט כלפי בית החזה, ממש מעט אתם תראו מה זה עושה לעורף, וזה נותן לו להיות בקו של המשכיות לחוליות התחתונות יותר. הלשון נוגעת בחייך העליון, והעיניים פתוחות מעט. תנו להם להיות בקו אחד עם קצה האף, למבט רגוע, לא מסתכל במיוחד על שום דבר. גם המבט נח. והדבר הראשון שאנחנו עושים הוא להתבונן במה שקורה בתודעה שלנו, עם מה אנחנו באים לפה עכשיו. האם אנחנו שמחים, האם אנחנו לחוצים, האם אנחנו סוערים ממשהו שהיה קודם, האם אנחנו סקרנים, האם אנחנו עייפים, האם אנחנו הפוך מהעייפות, אם יש איזה משהו שמאוד מעורר אותנו. מה ממלא את התודעה כרגע? לא מתדיינים על מה שאנחנו רואים. ראינו את זה, ניתן לזה להתפוגג, כי עכשיו יש רגע חדש. רגע תודעה חדש שמאפשר דברים אחרים. עכשיו אנחנו שואלים את עצמנו, למה עשינו את המאמץ להגיע לכאן? יש פה כמה אנשים שעשו מאמץ ממש גדול להגיע לפה. אוקיי. ולכולם זה לא הדבר הטבעי ביותר לקום יחסית מוקדם בבוקר, בשבת, ולוותר על כל מיני הנאות של חברים, של משפחה, של בילוי בים, של הסתלבטות. למה באנו? מה חסר לנו? ומה הציפייה שלנו?
כלשהו להגדרה של המוטיבציה של זרם המהיאנה הבודהיסטי. מוטיבציה שאומרת שכל מה שאנחנו עושים בקשר לתרגול וללימוד ועל מנת להגיע להערה, להגיע להערה זה להגיע למצב של תודעה צלולה, יודעת כל, נקייה מכל אחרויות. כי בדרך הזאת, במצב תודעה כזה, אנחנו יכולים להביא תועלת מקסימלית לעצמנו ולכל הסובבים אותנו. לעצמנו בשביל שנוכל לעזור ולהביא תועלת לכל הסובב אותנו. בגלל זה אנחנו מנסים להתיידד עם המוות. ולהכיר את החיים. גם אם זה לא בדיוק ממלא את התודעה שלי בצורה טבעית כרגע. גם בזה לא נתדיין, אלא ניתן לרעיון הזה להיות אי שם בליבנו ובתודעתנו. כל פעם שנפגוש אותו יכול להיות שהוא יקבל פנים אחרים במגע אחר. עכשיו אנחנו נתרגל את המדיטציה של הריכוז שם איתה. אנחנו רוצים לאמן את התודעה כך שאנחנו נשלוט בה ונוכל לכוון אותה באופן שנראה לנו, כדי שכשיהיה לנו תובנה כזאת או אחרת נוכל להניח על התובנה הזאת, את התודעה שלנו, ותהפוך להיות חלק מאיתנו. אז אנחנו, יש לנו אובייקט ריכוז, כי אנחנו מתרגלים כבר מדיטציה כזאת, או שאנחנו שמים את תשומת הלב שלנו לנשימה. רצוי באזור הבטן, אבל אם למישהו זה לא מתאים, אפשר לעשות את זה בבית החזה או בנחיריים, להרגיש את כניסת האוויר והיציאה שלו שם. תודה, נחה בצורה עדינה ומחושה. על המקום בו אנחנו יכולים לעקוב אחרי הנשימה. אנחנו יכולים להגיד לעצמנו בלב, אוויר נכנס, אוויר יוצא, אוויר נכנס, אוויר יוצא. בקצב הטבעי של הנשימה שלנו, אולי נגלה גם את ההפסקות שיש בין השאיפה למשאיפה, מהמשאיפה לשאיפה. וכל פעם שאנחנו מגלים שהתודעה מתעופפה לה למקום אחר, אנחנו פשוט מזהים את זה. ומחזירים את התודעה אל הנשימה.
להיות שזה אי נוחות בגוף. בוא ננסה לזהות את כאב או אי נוחות בגוף. ורק להגיד לעצמנו, אי נוחות, גב, בגב, בעורף. ולחזור לנשימה.